אקשן. מצד א' הפקות גאינה להציג את הסרט היום של ג'סי. כן, הוא פשלה, הוא פשלה, זה בעיניים שלו? כן, וואו. איך סבלה? הורסת, איפה קנית? בכלל לא, רוצה שנלך? כן. שלמות! אימא לט, איזה מגילים! אימא לט! למה את מעליבה אותנו ככה? הבגדים שלנו בסדר גמור! אימא לט! טוב, בואי נלך מכאן! נראה לי שהיא תחשבי בקיר, זה עם הפרופיל יפה. בואי, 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 הבגדים שלנו בסדר גמור! היא לא תגיד לנו כלום! תקשיבו! בסדר, טוב שאת עושה את זה. בואי, אני צריכה לדבר איתך. אני אמרת שזה קשר מהם, סליחה. למה נראה לך שלא? זה לא יפה משנה. כל אחד נראה שזה...